מאחד, וכאילו, אני קורא את הספר, אני חלק הראשון, ובמשך כל הקריאה, ההנחה היא כאילו זה אקסיומה, שיש רגע אחד, והטיפשי באלה שזה לא מבין לי כזה. איפה הוכחה? הבנתי שהספר בכל הטיפי על בית, אבל עוד לא הגעתי לפרק של... עכשיו באיזה פרק נמצא ההוכחה? שיש בהם אחד. כן. אז מה אני אמור לעשות? מה אני אמור להגיד לו? שאין הוכחה. כן, אתה יודע. עכשיו בוא נחשוב בהיגיון. בוא נחשוב בהיגיון. תקשיב, מה אתה חושב? כמו היה לצד אחד בפייסבוק שאמר, תוכיח לי שאני טועה, תוכיח לי שאני טועה. אבל אני לא חושב ש... אבל אני לא חושב שמשהו אחד צודק, אז איך אני אוכיח לך שאתה טועה? עכשיו בוא נתרכז איתך. אוקיי, זה בדיוק אותו דבר, זה בדיוק אותו אחד. ראיתם, הייצוג, תוכיח לי שזה ככה, נכון? עכשיו, מה אתה חושב? תראה, אתה רואה פה שולחן? כן. מה אני אומר? ופה אתה רואה שולחן? אתה אומר שהוא... רגע, שמה? פה יש שולחן? זה יש שולחן? אני מאמין בלי יש. את מה שאני מרגיש, ואני חושב שישנו. אתה רואה שולחן? כן. פה אתה רואה שולחן? לא. לא, זאת אומרת, יש שולחן, אין שולחן. עכשיו, אתה חושב שיש הבדל בין יש שולחן לאין שולחן? כן. אוקיי, עכשיו. עכשיו, מה אתה חושב שאני אומר? לא מה אני אומר. מה אתה חושב שאני אומר? שזה עבוד המציאות, אין הבדל בין... אתה חושב שאני אומר שאין הבדל ביניהם. עכשיו, כמובן שאני יכול להראות לך שאין הבדל ביניהם, אבל אני רוצה ללכת איתך הפוך. בסדר? בוא נניח שאתה אומר שיש. מי אמר שיש? אולי אין ואתה רק חושב שיש. אני שואל שאלה. אבל אני... רגע, תעצור. לא, אבל בוא נתרכז. עכשיו, אתה תהיה אמיתי עם עצמך. יש שולחן? אין שולחן, נכון? כן. עכשיו תתבונן לתוכך, אתה בטוח שזה ככה? בטוח בשכל שלי ושל האנשים ש... לכל האנשים שמסביבים. מדהים, עכשיו תסתכל עוד טיפה פנימה, אתה בטוח שהשכל שלך נכון? לא, זה לא. לא, עכשיו, כשאתה מתבונן לעומק של האמיתיות שבך, כן. ואני ש... עכשיו, דוגמה, אם עכשיו אני אשאל אותך, עכשיו אני אשאל אותך, יש שולחן? כן. אין שולחן? לא. אוקיי, עכשיו. אם אתה מתבונן לתוכך ואתה נמצא במקום של המחויב, לא של האפשרי, כן. של המחויב, מה זאת אומרת? שאתה לא אומר שום דבר עד שאתה לא בטוח שהוא נכון באופן מוחלט. בוא נניח שאתה הולך לרובריקה של המוחלט, שאתה לא אומר שום דבר עד שאתה לא בטוח שבטוח שהוא ככה. עכשיו, יש פה שולחן, אבל אסור לך להגיד שום דבר, אין אם כן הוא 100% בטוח שהוא ככה. יש פה שולחן? איך אני יכול להיות? אני בטוח את מביא החושים שלי. אתה תענה, יש פה שולחן? אתה לא יודע. אתה רוצה ש... לא, תגיד את האמת. רגע, לא, תקשיב. יש, אתה הולך ברחוב, אתה רואה שולחן, אתה זז עתידה, בסדר? זה רובד אחד. עכשיו, תסתכל לתוכך עמוק, תנסה להגיד לעצמך, אני לא אומר שום דבר, עד שאני לא בטוח ב-100%, שלא יכול להיות אפילו לא תיאורטית במדע הבדיוני שזה טעות. אתה אומר רק דברים... שאין שום אפשרות, אפילו לא תורדת, שהן יהיו טעות. בסדר? יש פה שולחן? לא בטוח. אין פה שולחן? גם לא בטוח. מה הגענו? למה הגענו בעצם? לא בטוחים לפנות. לא, אבל למה הגענו? לבדוק. שאין הבדל בין יש להן. זה לא בטוח וזה לא בטוח. שאין הבדל בין יש להן, אתה מבין? כל מה שאמרתי לך, שאם תהיה אמיתי עם עצמך, אתה לא תהיה בטוח שיש הבדל. רגע, אבל למה הוא לא בטוח? פשוט לא תספס לי כרגע. כי הוא לא בטוח. מה זה למה כי הוא לא בטוח? כי הוא לא בטוח. תתבונן בתוכך במצפון, יש לך מצפון? איך אני חייב אותו לדבר? כלום. אתה, יש פה שולחן? יש. יש. עכשיו תתבונן לתוכך. יכול להיות שאין ואתה חושב שיש? יכול להיות שאין, אבל יכול... איך אתה? האם יכול להיות שאין ואתה חושב שיש? כן. עכשיו, מה אתה צריך לענות לי? אתה צריך לענות לי, אני אגיד לך מה יענה המתחכם. נגיד, אני, יכול להיות שאני טועה, ואין פה שולחן, אבל משהו בטוח שיש. יכול להיות שהשולחן אין, יכול להיות שהחושים שלי מתאים אותי. אבל משהו בטוח שיש. בוא נפרק את זה. אתה שומע רעש, נכון? נכון? עכשיו, אולי זה לא קיים, אתה רק חושב שזה קיים. בחלום שאתה חולם, גם אתה שומע רעשים, וזה לא קיים. זה נתחכם, אם אתה אומר לי חלום, תתחכם, אה? לא, תתחכם את הדקות. אז אולי אתה בתוך חלום. אני מרגיש, ואני יכול... אולי אתה עכשיו בתוך חלום? אולי זה לא קיים בכלל? לא, זה לא. לא, אז מה התשובה לזה? לא בטוח. לא, אבל התשובה פשוטה. עכשיו אתה אמור להביא לי קונטרה, להגיד לי, תקשיב, גם אם זה בתוך חלום, זה עדיין אומר שהחלום קיים. כן. אין בעיה, מה אתה אומר? חלום סבבה, אבל החלום קיים. קיים, כן, אבל הוא גם לא קיים. לא, אז הוא גם קיים, אבל גם לא קיים. שהחלום יש כביכול.
בוא נש... אה? כן, כן, כי יבוא, אני רוצה להגיד, תקשיב, תקשיב, אתה רואה פה משהו? לא. לא, מה? אתה רואה פה משהו? עכשיו בוא נלך, ננסה להוכיח שאין שולחן, בסדר? בוא נגיד נוכיח שאין, נניח, בסדר? עכשיו, אני אומר לך יש, אתה אומר יש. אני אומר לך, אולי אתה בחלום, אתה יכול להוכיח שלא? אתה לא יכול להוכיח שלא. עכשיו, מה זה אומר? עכשיו, אולי אתה מדמיין שיש, זה בעצם כמו להגיד, אולי אתה מדמיין שיש. אז מה אתה תגיד? אתה תגיד לי, תראה, אני מסכים איתך שאולי אני מדמיין שיש. אבל עדיין יש דמיון. נכון? כאילו, איך שלא צורב את זה? מה אתה רוצה להגיד שאני מדמיין? אז אני מדמיין. מה אתה רוצה להגיד שאני לך לא? אז יש לך לא. כאילו, אתה יכול, אני כאילו יכול להגיד לך שזה לא ממשי, אבל זה עדיין קיים, כי לא ממשי. גם לא ממשי זה משהו. אז איך אנחנו מגיעים לאין בכלל? איך אנחנו מגיעים לאין, אין, אין בכלל? אז מה אתה אומר? אתה נגיד אומר, בטוח שיש. אני אומר לך, אולי אין. עכשיו, איך אתה יודע שיש? איך, משהו קיים, אתה קיים? אתה קיים, נכון? מה אתה הכי בטוח בו? ומה אתה הכי בטוח? מה אתה הכי בטוח? שאתה קיים, נכון? מה אתה בטוח יותר, שיש שולחן או שאתה קיים? תחשוב בהיגיון. אנחנו מסכימים? אני יותר בטוח שהשולחן קיים מאשר שאני קיים. לא, זה לא נכון, זה לא נכון. אתה מתכוון להגיד שאתה יותר בטוח שהשולחן תופס מקום, מאשר שאתה תופס מקום. כן, בסדר. אבל אם עכשיו היינו עוצמים לך את העיניים וזה, היית אומר, אבל אני קיים. אני לא אומר קיים כמשהו פיזי. שאמרתי, אתה התכוונת לומר שיותר נראה לך שהשולחן קיים כמשהו ממשי מאשר אתה. אבל, נכון? כן. אבל עדיין אתה קיים. אם לא היית קיים, לא היית יודע שהשולחן. לא. מה הדבר שאתה הכי בטוח בו? תסגור את כל החמש תחושים. מה הדבר שאתה הכי בטוח בו? נגיד... העצמי שלך, בן אדם בטוח שהוא קיים, גם אם אתה בתוך חלום אתה קיים, וגם אם אתה בתוך מציאות אתה קיים, וגם אם תגיד לי ש... מה שאתה רוצה, אני קיים בסוף. נכון? אבל איך אנחנו הולכים עוד צעד אחד אחורה? חוויית הקיום, במה היא תלויה? בחיים? לא, מה קשור חיים? אם אתה לא חי, אתה לא קיים. מה זה חיים? מה קשור חיים? מה זה קיים? אני יודע שאני קיים, אני מרגיש שאני משהו ממשי. עכשיו, במה זה תלוי? שיהיה עוד משהו נגדיר. לא, לא, בזה שאתה מרגיש שאתה קיים. כן, אז זה כבר, זאת אומרת החושים שלך. אבל התחושה, לא החושים, זה כאילו המנגנון שחש אותך. אבל זה נמצא לפני החושים, זה לא קשור לחושים. אתה לא רואה את עצמך, זה לא קשור לחושים, אתה לא רואה את עצמך. לא שומע את האני שלך, לא ראית אותו, לא שמעת אותו, לא נגעת בו, לא כלום, אבל אתה יודע שהוא קיים. כאילו, אם אני לוקח לך... אם אני מוציא את הראייה, את השמיעה... אם אתה עכשיו מוציא את כל החושים, אתה עדיין חושב, אתה עדיין קיים, נכון? זה חייב להיות... אבל אומרים שהמוח זה חוש, כאילו, התפיסה זה חוש. לא, גם אם כן, גם אם כן, אבל זה אחד לפני החושים החיצוניים. כן. זה חוש שאי אפשר לחבות, אי אפשר מישהו יבוא ויחתוך לך, נגיד חתך לך, עיוור אותך, אתה לא יכול לראות. לא ראיתי משהו ממש. נהיית חרש? מה? זה ממש, כשאתה אמרת שאתה מוצאים ממקום חושים, אז מה, עדיין חותה אני? ברור. לפי מה? אתה עכשיו. הפעם חווית את זה? אתה עכשיו חווה את זה. איך, שאני אהיה שם? אם אתה עוצם את העיניים, אתה קיים? אם אתה עוצם את העיניים, אתה... אבל אמרת כבר חושים. חכה רגע, עכשיו אתה עוצם את העיניים, אתה עדיין קיים, אתה יודע שאתה קיים. ואם גם מסתום את האוזניים, אתה עדיין תדע שאתה קיים? מה? בוא עכשיו תתעצום ותסתסק לך, מה אתה לא... אתה מפסיק לחשוב כשאתה... לא נכון, לא נכון, לא נכון. אתה יותר כאילו מתמקד בעצמך. רגע, תעצור, רגע, תעצור, מה אמרת? מרגיש פחות הקיימות שלי. אתה מרגיש פחות שינויים, אבל את הקיום אתה מרגיש. מה אתה חושב, שבן אדם עיוור וחרש ולא קיים? אני לא יודע, יכול להיות שגם אם יש, יכול להיות שאם אני מוריד את כל החושים, ויתנו לי תחשוב, את זה במשבה, אני לא יודע, שיכול להיות שכאילו, יכול להיות שכאילו, שמשהו יקרה שם, אני לא יודע. תקשיבו, תקשיבו. נגיד חוש הראייה זה עצב. אם אתה חותך אותו, אתה לא רואה. שמיעה, חותך את העצב, יש לך אוזניים זה, אבל אם העצב לא מעביר את המידע, אתה לא שומע. חוש המישוש, אם ינטרלו את, את הגיד, מה שזה לא יהיה, תעצבים, אתה יכול להיות עם הידיים לגוע ואתה לא מרגיש. נכון, אבל זה קשור לשיפוטיות. רגע, חכה. אבל יש דבר אחד שאי אפשר לנטרל לך אותו. מה? את התודעה. אתה אני שקולט את הכל. את זה שאתה, את הראשון, הראשון שאומר אני משהו, את זה אי אפשר לנטרל לך. מה אפשר לעשות? מה אפשר לעשות? אני יודע מה לעשות כדי לנטרל לך את העני. אני גם עושה את זה אפילו.
אבל בעיקרון אין, בחוץ, מה יעשו? מה יעשו? יראו בך? מה יעשו? יזרקו אותך לצינוק? מה יעשו? יקשרו לך את הידיים? אי אפשר, אבל אתה עדיין יודע שאתה קיים. נגיד שעכשיו חוטפים אותך, ושמים אותך בתוך בית כלא, קשור, שמים עליך בטון. עכשיו, עד שאתה מת, לוקח דקה, נכון? לא, אני חושבתם לי את זה, כי יודע שאתה קיים. רגע, תעצור. עכשיו אותך, לוקחים, זורקים, שמים בטון מלמעלה. כמו בסרטים. עכשיו, אתה לא מת מיד, נכון? לוקח לך דקה למות. נכון? עכשיו, בדקה הזאת, אתה שומע מה קורה בחוץ, אתה לא שומע, כבר יש בטון. אתה... אתה לא רואה, לא שומע, אתה לא זז. אולי גם לא חושב. לא, תבדוק, מה זה לא חושב? אתה יודע שאתה... אתה יודע שאתה... לא, המחשבה זה כבר לא שלי. יש שקה ויש את הבטון. היא לא שלך? לא. אז היא של מישהו אחר? כן. את בסדר, אבל אתה מי אתה עדיין? לא יודע. מה זאת אומרת לא יודע? לא יודע. הבנתי, אתה מתכוון להגיד שמבחינתך, אתה זה רק הדברים שאתה מזדהה איתם. אם אני מוריד לך אצבע, אתה קיים? משהו כזה. משהו כזה, אבל... מה משהו כזה? לא, זה רק הדברים שאני מזדהה איתם בתודעה האנושית, כאילו, אבל אם אני מנסה, כאילו, אבל אני מנסה לצאת מהקופסה דווקא. זאת אומרת, לחשוב מה קורה, כאילו, לוקחים את כל החושים... אבל תבדוק את זה! אז אם אתה יותר חזק ממני, אני יותר חזק ממך. אבל אתה יכול לבדוק את זה. אתה יכול לבדוק את זה. שב עם עצמך בבית, תנסה לעצום את העיניים, אז בהתחלה אתה תרגיש שאתה כאילו לא קיים. אבל אם אתה תעצום את העיניים 10 דקות, 20 דקות, אפילו בלי להירדם, אתה פתאום תראה שהמחשבות ממשיכות להופיע. זה לא משנה אם אתה רואה או לא רואה. אפילו אם עכשיו לא נותן לך את זה פה משהו, אפילו אם אתה לא חושב, יש לך תחושת העצמי. לא, אין דבר, לא מסכים איתך. אם לגמרי אין מחשבות, לגמרי. אני אתקן את עצמי שאתה לא מדבר עם עצמך. אתה תמיד מדבר עם עצמך ואתה תמיד חושב. אני חושב הרבה פעמים שאני אומר, אני רוצה, אני יכול לעצור את הדיבור העצמי. אתה לא יכול. מה זה קשור? עכשיו למה שאני... להגיד הנה קיר, זה נקרא. מה קשור כאילו? לא, אני רואה את הקיר, אני מסתכל עליך ואני לא מדבר עצמי, אני רק צופה, אני רק עד. אני חווה את זה, אני... יהיה לך איזה מדורה לידך פתאום את הפונקטר. לא, זה ברור שזה, אני אומר לך בניחות. זה הרענו, זה שבא איזה אפשר, אחרי המשבה בואו נתקדם שנייה, בואו נתקדם. שזה סרוויס ברקע. אני אומר כזה דבר, הדבר שבן אדם הכי בטוח בו, זה שהוא קיים, אוקיי? אבל אם אתה תתבונן עם אותו אחד שבטוח שהוא קיים, אני בעצם, מי אני מדבר עכשיו? אני בעצם מדבר עכשיו עם תודעה שבטוחה שהיא קיימת, ולא כל כך, היא גם בטוחה שהיא זה הגוף הזה וכו' וכו'. עכשיו, אני פונה אליך לתודעה. תנסה להתבונן לתוכך. כאילו, תנסה להסתכל לתוך עצמך. תנסה להבין, האם בטוח שמה שאני חושב שאני קיים שזה נכון? אולי אני לא קיים, אני רק חושב שאני קיים. אולי אני לא קיים בכלל, אפילו לא כחלום. אתה אומר, לא יכול להיות, אבל אם אני לא קיים בכלל, אז איך אני חושב שאני קיים? אבל זה חישוב לוגי. אבל אולי זה עצמו לא נכון, אולי אתה לא קיים בכלל? נכון. רק נדמה לך שאתה קיים. לא, בכלל לא קיים. נו, אז אני לא קיים, אבל קיים מה?